טוב, אז מה קורה חברים? אז עכשיו אני עושה סטורי טיים על איך בשנייה מצאתי תחפושת לפורים. טוב, אז בואו נתחיל, ועל הדרך אני אראה לכם איך אני מתאפרת. טוב, אז נתחיל ככה. קודם כל, הפורים שלי בבית ספר הוא היה ביום שישי. אני כאילו תמיד, זה ממש לא מתאים לי, אבל כאילו תמיד אני מוצאת ראשונה את התחפושות ותמיד כאילו הראשונה שאין לה בעיה עם התחפושות. השנה, מי שלא יודע, התחפשתי לאינדיאנית, אבל איך זה התחיל? פשוט התעסקתי במלא דברים שלא קשורים. קודם כל שמתי קרם פנים וסירום. למלא דברים שלא קשורים לתחפושת, בכלל לא שמתי לב שאוטוטו אני כאילו צריכה להתחפש ולמצוא לעצמי תחפושת. עכשיו יש לי מלא תחפושות בבית, בדקתי בהם והכל. והיה תחפושת שבאמת היה בא לי. כי אין לי כזה דבר שאני כאילו בא לפורים עם תחפושת כזאת מאפנה. אני צריכה לבוא עם משהו מיוחד. אז עבר כזה בערך, כאילו, אני לא זוכרת כמה, אבל ראיתי בבית שלי כזה תחפושת אינדיאנית. אז ראיתי תחפושת, אני לוקחת את הקונסילר הזה, של, לא יודעת איך לקרוא את זה, שלי זה מספר 2, כאילו מי שרוצה. אז פשוט, ממש זה היה בזמן האחרון. תמיד שאני כאילו שמה דברים, אני לא יכולה לדבר. קיצור, אז פשוט זה היה ממש בזמן האחרון, ברמה שאי אפשר כאילו, זה. אז הייתי תחפושת שלי של אינדיאני בבית, ואמרתי לעצמי כאילו, בוא נראה אותה, בוא נלבש אותה, בוא נמדד אותה, נראה מה יהיה. עכשיו אני עם הציפיות שלי והכל, כאילו אומרת, אולי עכשיו מצאתי תחפושת, מי יודע? באמת מי יודע. טוב, אני הולכת להרטיב את הספוגית ואני חוזרת לכם.